טוב, ערב טוב. נעים מאוד. ברוכים הנמצאים, תודה לטימייט שמארחים אותנו. אני מאוד מתרגש להיות פה. ההרצאה היום היא על Airflow, AWS Lambda, קצת מולטי-טרנינג. נולדה מעולם אמיתי, עם לקוח אמיתי, בעיה כואבת, שאשכרה הייתי צריך להתווכח עם יועצים אחרים, על מי צודק ועל מה ולמה. ובסוף חשבתי שזה מספיק מורכב כדי לעשות מזה מיטאפ, אז לראיה מיטאפ. אין פה איזה משהו מסחרי, למרות שאני יועץ בעבודה שלי. זה בכיף, באהבה למי שלא מכיר אותי, אני עושה זה כבר 4 שנים. תכף אני אציג לכם את הקהילה שלנו, ביג דאטה דמיסטיפייד. זה הקהילה הבינלאומית של 6,500 איש מסביב לעולם, זה המקומות שאנחנו מרצים. כל התכנים בדרך כלל מועלים לאתר של הקהילה, שזה זה, לפי תכנים, לפי נושאים זה מחולק. למשל, Airflow יש מלא נושאים, מלא הרצאות ובלוגים על Airflow. מאוד מאוד מורכב, מאוד מאוד מעניין. וזה הסשן של היום, מי שלא עשה RSVP, שיעשה RSVP, הוא רוצה לקבל את ההקלטה. וזה גם עוזר לקדם את הקהילה, חבר'ה, אין פה איזה משהו מעבר לבאמת עזרה הדדית ואהבה של התחום. זהו, סבבה, נתחיל? אז ככה, אני רוצה להראות לכם משהו מעניין, לא להיבהל, אבל מה שרואים, רואים. זה קורס צניחה שעברתי, זה בעצם צילום של הבחינה שלי. נתחיל מהסוף, נכשלתי בבחינה, אתם תכף תבינו גם למה. אבל בתכלס הבחינה היא בגדול של מדריך שקופץ ביחד איתך כדי להבין האם אתה מתנהל בצורה בטוחה באוויר, האם אפשר להשאיר אותך לבד באוויר, האם תפתח לעצמך את המצנח. ותגיע לקרקע זה כבר שאלה של גרביטציה, אבל לפחות עד החלק של הפתיחה הוא ליווה אותך. מה שאתם רואים, יצאנו מאותו זה אני, מן הסתם אני לא הכי יציב. אני עכשיו צריך להגיע אליו כמה שיותר מהר ולעצור. ולצורך העניין אני טס פה במהירות של 200 קמ"ש, אנכית, ומה שקרה הוא זז הצידה כי באתי אליו מהר מדי. אז זה כבר הפסילה הראשונה. פה אני בודק גובה, מתקרב אליו, נותן לו כיף קטן בשליטה, עושה סיבוב כדי להראות שאני יודע לצאת מאיזון ולחזור לאיזון. להתהפך, עוד פעם תרגיל של לצאת מאיזון, לחזור מאיזון, התרחקתי פעם, אני צריך להתקרב. ועכשיו אני מאיץ לכיוון מקום אחר, שימו לב שעפה לי הקסדה, שזה כבר קטסטרופה בפני עצמה. ועכשיו, איכשהו פה, יצאתי מריכוז, והוא סימן לי, אחי, זהו, די, נגמר. די, ואני ממשיך, כאילו, הקרקע לא מחכה לי, הוא כבר פתח, ואני עדיין ממשיך לצנוח. ואם אני פותח אחרי המדריך, אתם צריכים להבין שזה לא טוב. כל מה שאני מנסה להראות לכם זה כזה דבר. אחד, לא כדי לעוף על עצמי, תרתי משמע, אבל לא בא להגיד כזה דבר. צניחה זה דבר מסוכן. אם אתה שנשמע לכללי הבטיחות, הכל בסדר. גם בעולם הדאטה זה נורא מסובך. אם אתה לא נשמע לכללים, לארכיטקטורה ופה ושם, אתה מהר מאוד מוצא את עצמך מסתבך. והמסתבך זה לא נורא ברמה הטכנית, הבעיה היא שהחברה משלמת את המחיר. מה זה אומר? הרבה פעמים, טעויות שלכם בתור Data Engineers, בתור ארכיטקטים, המשמעות של זה זה 1-10 בעלויות של התשתית סוף החודש. עכשיו, שזה 100 דולר, בסדר, לא נורא, אף אחד לא ישים לב, 1,000 דולר, 100 דולר בחייך, מי ישים לב? אבל שזה 10,000 דולר חשבונית, או שזה 100,000 דולר חשבונית, פתאום זה הופך להיות כבר אחריות גדולה עליכם, בסדר? עכשיו, כל מה שאני אומר זה כזה דבר. תרגישו חופשי להתייעץ. באמת, תשאלו שאלות. בקהילה יש 1,000,001 קבוצות של דאטה, אנשים שאפשר לדבר איתם, שמנדבים את הידע שלהם בחינם, בלוגים, סרטונים, מיטאפים, תתעדכנו. בדאטה, כמות הדאטה, כמות הידע היא פסיכית, בניגוד לפול סטאק שהוא מאוד מאוד תחום לאזור שאתה צריך להיות ממוקד בו, בעולם הדאטה אתה צריך לצעת קצת על הרבה דברים. אז היום אנחנו הולכים לקחת מתוך הרבה דברים איזה 3 נושאים ספציפיים, Airflow, AWS Lambda ופייתון מולטי-טרדינג, שזה לכאורה דברים שהם לא קשורים, אבל מצאתי שאנשים מערבבים ביניהם באותו use case.
אז דיסקליימר קדן. אחד, זה שאני מרצה זה לא אומר שאני הכי טוב בעולם, אבל אני כן מאוד מאוד אוהבת מה שאני עושה. אז תרגישו חופשי לשאול שאלות, לאתגר אותי. גם אם אני לא יודע את התשובה, אני אגיד, לא יודע, חבר'ה. כאילו, זה בסדר, הכל טוב, זה דיון. בסדר, זה אמור להיות כיף לכולנו. אתם מוזמנים ליצור איתי קשר, אם זה בעזרת האימייל שלי, ואם זה בעזרת הלינקדאין שלי, בכיף. קצת על הקהילה, יש לנו קהילה בארץ, הצגתי לכם את הקהילה הבינלאומית מקודם, הקהילה בארץ מונה כ4,500 איש, היא קיימת כבר 4 שנים, ויש משהו כמו 160 שעות ביוטיוב שלנו, שרובם אפילו שלי. אנחנו, יש לנו 3 קבוצות לפי נושאים, בהתחלה ככה התחלנו, אבל עכשיו הקבוצה המרכזית זה זאת, בגדאטה דמיסטיפייד, הכל רץ שמה. זה אומר שאם אתם רוצים להתעדכן בתכני עבר, פשוט תכנסו לאתר ולכו לפי נושאים. ונתחיל. אז בעבר, הדברים היו פשוטים, היה ארכיטקטורה 3 שלבים, היה לנו דאטאבייס אופרטיבי, היה לנו את ה-API לפניו, והיה לפניו את הווב. אז שכפלנו את הדאטה לדאטה warehouse, והכל היה בסדר וכולם היו מבסוטים. ואז הגיעו מתודולוגיות ביג דאטה ותשתיות דאטה שנשברות כל שני וחמישי, החיים שלנו נהיו יותר קשים. אז הגיע ענן וסחף את כולנו לגבהים חדשים, גם ביג דאטה, גם ענן, וואי וואי וואי. והכי חשוב, הגיע החשבונית בסוף. והיינו צריכים גם לתת דין וחשבון על מה עשינו החודש ולמה. וכמו שדיברתי עם מישהו פה מקודם, הבעיה גם שבנוסף להכל, כמות הטכנולוגיות בעולם הדאטה היא פסיכית. זה מתרבה בקצב רצחני כל שנה. טכנולוגיות שונים, כלים שונים, כלי סאס שונים, ארכיטקטורות שונות, גישות שונות, כל זה כדי לפתור את אותו הבעיה. לקחת דאטה, לשים אותו, לאבד אותו, להציג אותו, וטיפה אלגוריתמיקה רק בסקייל. הפתרון שלי, הגישה שלי לעניין, אני באה ואומרת כזה דבר, בוא נתמקד בעולמות הקלאוד, במתודולוגיות קלאוד, בוא נתמקד במתודולוגיה של ביג דאטה, נעשה את המשמש, ומבחינתי זה דאטה אינג'ינירינג, אוקיי? כל מי שעושה משהו אחר, הוא באזור, הוא קרוב. אבל לפי ההגדרה שלי זה פחות דאטה אינג'ינירינג. קצת ג'רגון, אני מאוד מאוד אוהב בהרצאות שלי ליישר קו בעולם המושגים. אם משהו לא ברור, פשוט תעצרו אותי, אבל אני אשתדל לעשות את זה ברור ככל שניתן. אורקסטריישן, קלאסטר, איירפלו, מולטי-טרדינג, ראונד רובינג ודיסטריביוטד וורקלוד. יש מישהו שלא מכיר פה משהו? כולם מכירים? מצוין, כולם עושים כאן עם הראש? מעולה, זה טוב. Thread races, hyper training, VCPU, latency, throughput, concurrency, parallelism, throttling. יש לכם את הפרצוף של כן, רגע, תן לקרוא, שנייה. תמיתי. אוקיי, סבבה. אז בואו ננסה בכל זאת לרדת לפרטים כדי לעשות סדר. אורקסטריישן, Airflow אורקסטריישן, למי שלא קוויר. Airflow זה כלי אורקסטריישן, זה כמו האורקסטרה, הסימפוניה, מקהלה. יש מנצח, תפקיד שלו זה עם השרביט לעשות ככה, אז כל פעם מישהו, כלי נגינה אחר צריך לנגן. זה בדיוק כמו ב-Airflow, ה-Airflow מחליט איזה טאסק רץ, מתי, למה, כמה, איך, באיזה סדר, באיזה דיפנדנסי, מה קורה עם, וכאלה. סבבה, זה Airflow. אוקיי. Airflow Cluster. Airflow Cluster מורכב מכמה רכיבים. יש לנו פה מצד שמאל את ה-Web Server, אחריו את ה-Scheduler שהוא אחראי לתזמן תהליכים. מתחת יש לנו את הדאגים, שזה הקוד שלנו למעשה, והדאטאבייס האופרטיבי לניהול ה-Airflow בלבד. שנייה, לקוח. רגע. ברוקר שזה פשוט ניהול קיוי נטורים כדי שאם אתם יורים מלא טאסקים אז זה טיפה היה את הקצב לפני שהוא שולח את זה לוורקרים. מי שלא יודע, ל-Airflow יש איזה 7 פלייבורים שונים של ארכיטקטורה דיפלוימנט שונה לגמרי, כל אחד עם יתרונות וחסרונות. היום לא נתמקד בזה למרות שיש איזה הרצאה אם תרצו באתר. פיזיקל CPU לעומת הייפר טרדד. הרבה מתבלבלים פה, אז כדאי לעשות פה סדר. בוא נגיד שזה קור פיזי של CPU עם 4 קורים. עד כאן?
לתוך המחשב שלי יש לי CPU אחד עם 4 קורים. הרבה פעמים שאתם רואים 8 קורים במערכת הפעלה, למעשה זה 4 קורים פיזיים מאחורה. למה? יש טריק חומרתי שנקרא הייפר-טרדינג, שמה שהוא עושה זה, עושה איזו אופטימיזציה, לא ניכנס לאיך כרגע, שמדמה פעילות של כפול קורים. הוא מנצל wait time של בין לבין, ופשוט גורם למערכת הפעלה להגיד, יש לי יותר קורים, תנצל. זה אומר שהארבע פיזיים הופכים להיות 8 וירטואלים. אז כשאתם רואים VCPU, זה hyper-threaded. עד כאן, זה לא קשור לווירטואליזציה, בלי כל קשר לכלום. זאת אומרת, גם מכונה בר מטל, אם תתקינו מערכת הפעלה עליה OS, אם ה-hyper-threaded מופעל בביוס, אתם תראו כפול. אתם יכולים לחבות את זה. אוקיי. מולטי-טרדינג, לעשות סדר לכל מי שלא כותב אפליקציות מולטי-טרדינג. כשאני כותב אפליקציה, נגיד בפייתון, ואני פותח 4 טרדינג כחלק מהאפליקציה שלי, אני תפסתי באותו רגע 4 קורים. זה לא קסם. אם פתחתי 1,000 טרדים, אני מבקש מהמערכת הפעלה 1,000 CPU קורס. אוקיי. latency versus throughput, גם בזה אנשים קצת מתבלבלים, אז בואו נעשה סדר. אני אפליקציה, ביקשתי משהו, מהרגע שביקשתי עד הרגע שקיבלתי, זה ה-latency. רק כשהתחלתי לשרת את הבקשה, זה throughput. זה יכול לקחת מיליסקנד וזה יכול לקחת שבוע, זה לא משנה. יש? ציר הזמן כמובן. round robin זה דוגמה למצב שבו אני מבקש יותר ממשאב אחד. מה זה אומר? נגיד על CPU core אחד אני מבקש שתי טרדים. ג'וב אחד, ג'וב שניים. אז באותו רגע מופעל אלגוריתם נאיבי פשוט, לדוגמה ראונד רובין, שפשוט מחלק את הזמן לחצי ואומר חצי לך, חצי לך. וכל חלון מסוים הוא מחליף ביניהם. נגיד כל שנייה, שנייה זה, שנייה זה, שנייה זה, שנייה זה, שנייה זה. ואז זה נותן תחושה של קונקרנסי למשתמשים. עכשיו, במצבים מסוימים, המשתמש קצה להרגיש, כי זה מספיק מהר. במצבים מסוימים, יש יותר מדי חלוקה, ואז הוא אומר, נגיד, ביקשנו 8 טרדים על CPU core 1, חבל. בסדר? במיוחד עם הטרדים ארוכים. אז איך הערב לא עובד? בתיאוריה, אם יש לי airflow job dag, שזה פייתון סקריפט כזה, שיורה מלא בקשות בשנייה, הבקשות בשנייה זה למעשה טסקים, והטסקים האלה מתורגמים לקורים. למעשה, ב-airflow עשו לכם מעין שכבה של אבסטרקציה של כל הנושא של ה-hyper-threading. במקום שאתם תכתבו סקריפט, hyper-threaded, מסובך להפליק, כי לכתוב hyper-threading זה לא כזה פשוט, אתה צריך לדעת מה אתה עושה. פשטו לכם את זה, אמרו, מה אתם רוצים? תכתבו 4 טסקים, תחליטו אם אתם רוצים סיריאלי או במקביל, אנחנו נדאג להכל מאחורה. בסדר? אז הפוקוס של הדאטה אינג'יניר הופך להיות, רגע, מה הדיפנדנסי שלי, מה הלוגיקה של הריטראי שלי, וכך הלאה. עד כאן, כמו שאיבדתי אתכם. כן. בוא נחדד. אני רוצה לעשות שתי פעולות, השאלה הייתה על פרוססינג ומולטי-טרדינג בשביל הוידאו. אני עכשיו אפליקציה רוצה לעשות שתי פעולות במקביל, בפייתון, מה אתה עושה? אפשר כך או כך. חייבים ממש אני מדבר על טרדים. בסדר? עכשיו, אתה צודק, זה חידוד טוב, פה לא ניכנס לשם. יש מולטי-פרוססינג ויש מולטי-טרדינג. טיפה שונה מבחינתי, אני מדבר על טרדים. בסדר? בשביל הפשטות של הדיון. זה טרדים מראש, תמיד עושים ראונד רובין בתוך הפרוססינג. כן, אבל אתה לא רוצה שהם יעשו. אתה רוצה שכל טרד יעבוד. אז אתה משתמש במולטי-פרוססינג ולא במולטי-טרדינג.
בסדר. עדיין בוא נפשט את הדיון. בסדר? כולנו מדברים על אותו הדבר. סבבה? אז בעצם, כשאני מבקש ב-Airflow מהטאסקים, תיאורטית ביקשתי מה-CPU קורס, עד כאן? אבל בפועל, עם כל הנושא של ה-round robin וכאלה, אני צריך פחות. איך אני יודע? לפי הלואוד על המכונה. זה אומר שאם יש לי 20 CPU קורס ואני בטופ 20, אני ב-100% ניצולת. פלוס מינוס. לא מעכב יותר מדי. מסכימים? אז זה הטריק שלי אליכם. ב-Airflow זה פחות או יותר היחס. 1 ל-4, 1 ל-5, 1 ל-6, תלוי באיזה deployment strategy אתם נמצאים. יש? למה לבזבז 80 קורים? למה לבזבז 80 קורים? לא חבל? הם יכולים לרוץ במקביל, זה בדיוק הקטע. אם יש לך 100 קורים, אתה יכול להריץ את כולם במקביל. אז אני אומר, ברגע שאתה שומר בערך על יחס של 1 ל-5, עם הראונד רובין, אתה יכול להתפשר על 20 ו-CPU וזה ירוץ כמו שצריך, ולא יעכב אותך. זה מהמבחני ביצועים שאני עושה. ואז הוא אומר, חסכתי בערך 80% בעלויות ריצה של הקלאסטר שלי, שזה המון כסף ב-use case כזה. בסדר? יש פה מבטים סקפטיים. שלו, שוט. נכון. נכון, אם אתה עושה אבל משימה שהיא CPU אינטנסיב בטרד ב-Airflow, אתה עושה משהו לא בסדר. זה אמור להיות כלי, אורקסטריישן. אורקסטריישן זה רק תעשה משהו. אתה יכול מדי פעם במקרים כאלו או אחרים, היה לי איזה יוסקייס לקוח ש... האמת היה אפילו הלקוח הראשון שלי. בא אליי, עומד, שב פה. מה הסיפור? Airflow לא עובד. בסדר, פתח מכסה מנוע, פותחים כל מרביץ. כמות אדירה של טאסקים, מה עושה כל טאסק? CPU אינטנסיב. אוקיי, בסדר. למה אתה עושה את זה? ירדנו לפרטים, וואלה, צודק. מה נעשה? נפצל? לא, תשאר ככה. תסתכל עליי בעיניים, אבל זה לא טוב, זה אנטיפטר. אני אומר לו, עובד? כן. אל תיגע, תסתבך, תקרא לי שוב. תסתבך אחרי שנתיים, קרא לי שוב. עוד פעם, טק-טק, קצת כיוונון, קצת שיפור, שמרנו על העלות נמוכה. ועל הפשטות האופרטיבית פה. בסדר? יש תמיד את האיזון הזה בין פשטות אופרטיבית לעלות התפעולית לביצועים. בבקשה. לפנות ל-API של ה-EMR, להגיד לו, סטארט. זהו. זה מה שאתה קורא לסטארט. נכון. שאלה פה הייתה על אם אני מפעיל ספארק מרוחק, האם זה CPU אינטנסיב כן או לא, אז אמרתי לא, סטארט זה אורקסטריישן לגמרי. יש? עד כאן? נמשיך? תעשו ככה עם הראש? יש. API use case. הזה use case שאני מדבר עליו היום, הוא API use case. זה use case, בוא נקרא לזה שנות במחלוקת, אל תאכלו אותי, חי בעדינות. תדברו איתי, תנסו להבין על מה אני מדבר ולמה הלכתי לכיוון הזה. ה-use case הוא פשוט, יש לי third party use case, third party API שצריך להעביר אליו real time request. מה זה אומר? time series data שאני צריך לאסוף מהוונדור בשביל ללקוח. מדובר על dimensionים פשוטים של daytime, account ID, site ID ו-device ID, זה use case של אנרגיה סולארית. data volume, מדובר על 3 שנים כפול 100 אקאונטים, כפול 100 סייטים, כפול 100 דיווייסים. 24 שעות, 4 פעמים בשעה, זה אומר כל רבע שעה זה הוולוסיטי שלנו, זה אומר 36 מיליארד בקשות API בשנה. כל בקשה זה שורה. עד כאן אתם איתי? סבבה. ולוסיטי אמרנו כל רבע שעה, וזה העדכונים שרצו לראות גם בפרודקשן, כל רבע שעה. יש? 36 מיליארד בקשות. מה השאלה? מה זה הבקשות האלה בזה? תביא לי דאטה של סנסור. אוקיי. בסדר? עכשיו אתה מבין למה זה הרבה? אוקיי. שאלה? כן. מה זה
מיליסקנד פר API request של get set או של אחד כזה. בסדר? מעולה. שאלה מצוינת דרך אגב. דיסקשן. איך נפתח כזה ETL? כאשר הדיון הוא מהירות, פרלליזם, קונקרנסי, בייסליין טרופוט, הרי יש לי מיליון בקשות כל רבע שעה בערך, התחזוקה של זה, והדאטה, איך אני מנהל את הפעולות, את הדאטאבייס, איזה ענן בכלל, בכלל איך אני שם את כל זה ב-BI. בבקשה? SQS ולמדה. SQS ולמדה, נכון? אופציה מספר אחת, אחלה, מעולה. מה עוד? רמז, שם ההרצאה? Airflow. אופציה מספר 2, אופציה מספר 3, רמז, שם ההרצאה? מולטי-טרדינג. אוקיי. אינטואיטיבית, על מה הייתם הולכים? אתם יכולים לזרוק סתם כאילו, נחלק את זה בשביל הוידאו יפה ביניכם. אף אחד לא רואה את הפרצופים, כן? כדי להביא היסטוריה, אבל עזוב, נגיד וההיסטוריה אצלך כבר, בוא נדבר על הריאל טיים, כל רבע שעה מה היית עושה? כל רבע שעה, כמה שקודם צריך להוציא? מיליון בקשות כל רבע שעה. זה רק למדה, כי למדה מקבלת בקונקורנסי 3,000 בקשות, לדוגמה אם זה אירלנד, אז ואם... 3,000 בקשות בכמה זמן? זה לא משנה, היא מקבלת 3,000. אם אתה מגדיר טריגר מ-SQS ללמדה, זאת אומרת היא מקבלת מקסימום שאפשר לקבל בתוך הריג'ן שלה. זאת אומרת שהיא מקבל באותה רגע, למדה מקבלת 3,000 בקשות, עושה את הפעולה תוך, לא יודע, שנייה, שתי שניות. נגיד שנייה. שנייה, לוקחת עוד 3,000, שנייה, 3,000, וכמה 16 דקות זה כמה שעות. אוקיי, אמרת 3,000 בשנייה. בוא נדבר על זה רגע. אמרנו מיליון בקשות. 1, 2, 3, נכון? ספרתי אפסים יפה? כן. נחלק ל-3,000 בקשות בשנייה עם ארכיטקטורה של SQS ו-AWS Lambda. כן. מה יצא לנו? 383 שניות. תיאורטית, אם חילקתי את זה ל-60 שניות. נכון. מה זה? 5.5 דקות סיימתי. נכון. עמדנו בלוחלון הזמן שלנו. 10 דקות אפשר... 10 דקות ואולי לשתות קפה. נכון. פצצה, עובד, אל תיגע. נכון? כן. בוא נדבר על האופציה של המולטי... מה? איזה זה עולה. חכה. שנייה, אני מחבב מנויים, רגע. אני מנסה להרגיע את הקפה. אתה רוצה להסביר לו? חבר. הוא פספס את הארכיטקטורה. זה אנחנו לקחנו שמישהו כבר יזרוק את הבקשות ב-SQS. אני מתקרב בגלל המיקרופון, אתה יכול להמשיך. כדי שישמעו אותך בהקלטה. אוקיי. אז אני דיברתי אם מישהו כבר שלח את הדאטה ל-SQS. אם לא שלח, אז צריך לפתוח גם API Gateway, לשים עוד למפה שיעביר את הבקשות ל-SQS, ואז עוד שכבה. כאילו, שכבה קטנה, אבל... זה עונה על השאלה? לא, לא ממש הבנתי, כאילו מה הטאסק בכלל שצריך לעשות, כאילו. לאן הוא שומר אותה? כאילו, מה הוא שומר אותה? הוא עושה request ל-API, מקבל JSON, זרוק אותו ל-SQS. ולאן הוא שומר אותה? ומה-SQS יש לו worker שמוריד אותו ל-S3. ל-S3 מ... מה שצריך, לא יודע. כן. הבנתם איך לא לעשות? סבבה. תכף אני אסביר למה. הרי מה הקטע? אנחנו צריכים לעשות מיליון בקשות בשנייה. מישהו צריך לייצר את המיליון בקשות האלה. אז אם אתה יורה אותה מלמדה, בסדר, לכיוון ה-SQS, בסדר, סבבה, אין בעיה, אבל צריך אחד, לראות את הבקשות ל-API, לקבל את הרספונס, לשמור את זה איפשהו.
יש? עד כאן? לא הבאתי אותך. אוקיי, מעולה. אז תיאורטית אפשר לעשות את זה ככה. תכף נדבר על זה. רגע, האופציה השלישית, לפני שממשיכים. מה האופציה השלישית שאמרנו? פייתון. אהבת את הכיוון הזה. היית הולך בכיוון הזה. תסביר למה. אני לא מספיק משוגע, אבל אם כבר הלכנו בכיוון... אם אתה היית רוצה פתרון ממש ממש מהיר, שכאילו, או חד פעמי נגיד, וזה לא היה משהו שהיית רוצה את זה עכשיו לשני ארוכות, אז אולי היית מתחיל עכשיו על איזה פייתון. גם תלוי כמה זה מורכב. אתה צודק. אתה יכול להריץ קטע קוד שעולה, מריץ את הקטע קוד, נופל. ההנחה שאתה יכול לפתוח על כל, כל למדה זה טרד, לצורך העניין. בלמדה מולטי טרנינג? רגע, שנייה, קומפיוטינג, קומפיילינג. לא, לא, אפשרי, רק... למה? כן, אבל לקחת את שתי הדברים המסובכים וחיברת ביחד, כאילו... תעשה נטרוק, איילווייט, אתה בעצם לא מחכה לאיידל טיים. אתה סטרדינג, אסינק איילו, תוך את הבן של הווייט של איילו, אתה מנסה אותו לציפיות. נכון, אז אתה בא ואומר, רגע, בסדר, בוא ניקח את ה-Best of Two Worlds, ניקח את ה-Best של הלמדה, שאני יכול לפתוח 3,000 טרדים, בוא ניקח את ה-Best של המולטי טרדינג, כי אני יכול לעשות את זה יעיל, נחבר אותם ביחד, נסבך את זה עוד יותר, וזה יעבוד. זה אחלה. זה כיוון. ואנחנו נדבר על זה. בסדר? זה מעניין לראות את הכיוון חשיבה של האנשים, באמת. אוקיי, זה היה זה. אז אלטרנטיבס דיברנו, זה השלושה הכיוונים, מולטי-טרדד, למדה וסקריפט. בואו נדבר על פייתון, באופן כללי. נורא נורא קל להתחיל, נורא נורא קל ליישם, לרוב לאנשי דאטה זה גם לא טכנולוגיה חדשה, לא סיפור. חסרונות, מולטי-טרדינג, אתה צריך לדעת מה אתה עושה. מסכימים עם הקונספט הזה? לא מסכים? לא, אבל לא מסכים. יש סיפוריות של אסינקרוניוס שצריך לדעת איך אתה עושה. אני מדבר על מפתח מתחיל. לא היה אחד שיודע כמוך תותח על חלל. כן, אפשר, אתה צודק, אפשר. אני עדיין חושב שלמישהו מתחיל, זה קצת לא מומלץ לתת לו להשתולל עם זה. כי זה בערך כמו שאני עשיתי בהתחלה, פשוט יריתי מיליון טרדים מסקריפט אחד, ויאללה, שהמערכת הפעלה תתמודד, כאילו. צריך הבנה בשביל זה. למה מיליון טרדים? סליחה? תחשוב על הדאטה אינג'יניר ביום הראשון שלו. אתה אומר לו, זה המשימה תתמודד, ביץ'. אבל למה מיליון? אמרנו כל רבע שעה מיליון. אבל למה מיליון? לא, אני שואל, למה מיליון סטרדים? אתה צריך מיליון קריאות, אבל למה מיליון סטרדים? אנחנו רוצים אלף. אני לא מבין מה אני עושה. מה? אני לא מבין מה אני עושה. מי אמר שאסור לי לפתוח מיליון טרדים? אוקיי. אם אתה מבין מה אתה עושה, הכל מסובך, תקפוץ ממטוסים גם בלי מצנח. אתה יכול לתפוס טרמפ עם מישהו למטה. באמת, ראיתי עושים, אנשים עושים את זה, זה אפשרי, אבל אני לא יודע אם אתה רוצה להיות שם. בסדר, ובטח שלא אני... אבל אתה גם רוצה לקחת את הגישה של המולטי-טרדינג, אז זה לוקח לך אלף סטרדים. ברור, אם אתה יודע לעבוד במולטי-טרדינג, אז אתה יודע לעבוד במולטי-טרדינג. אני איתך, בסדר? אני בא ואומר, הגישה שלי בעולמות האלה זה לא לעשות משהו, בעולמות הודעת, בניגוד לעולמות הפיתוח, אני רוצה לפשט. ה-demystify part, ששם הקהילה, הוא מיועד כדי לבוא לקחת דאטה אינג'יניר ביום הראשון שלו, אחרי תואר במדעי המחשב, אמרו, תקשיב, זה מולטי טרדינג אפשרי, רק לא להשתולל עם הטרדינג, כן? כאילו, להרגיע. כזה, או תעשה מוניטון, תראה, תבדוק, כל מיני דברים כאלה, כאיזה בקרות איכות סביב זה. דבר נוסף, ריטריי, אם אני שולח בקשה, וה-API מגיב לי בשגיאה, אכלתי אותה, אני צריך עכשיו לנהל מנגנון שלהם של ריטריי. ומה קורה אם אני רואה... הפרצוף הזה, זה מצריך התייחסות. שנייה, אני עובר לפה שאני רואה אותך בזווית של הזה. אתה שולח עכשיו בקשה ל-API, קיבלת שגיאה. מה אתה עושה בפייתון? אני כבר עדיין עושה ריטריי. שמתי כבר איתו שקל ריטריי,
אבל בדרך כלל מה שאני עושה, אני לא רוצה להגיע למיליון בקשות עברית להם, אני לא צמד, אני אגיע לברמה יותר גבוהה. זה בדיוק העניין. בסקריפטים של מולטי-טרדים לנהל הזה, זה כבר קשה, אתה צריך לארכיטקטורה כלשהי וכאלה. זה הנקודה שאני מנסה לחדד. בסדר? כשאתה עובד במשהו כמו אירפלו, זה כבר בא בילטין על כל המנגנון הזה של הריטרי. מכונה, כשאני עובד עם סקריפט במולטי-טרד, אני באונדד לרם של המכונה. מסכימים? מגניב. טרוטלינג. איך אני אנהל את זה בסקריפט של מולטי-טרדינג? כולם יודעים מה זה טרוטלינג? סבבה. סליחה? טרוטלינג. אני API, מסחרי. אתה משלם לי כסף כדי לקבל תשובות לבקשות. שילמת 100 דולר, נותן לך 100 בקשות בשנייה. שילמת 1,000 דולר, קבל 1,000 בקשות בשנייה. שילמת 100 ואתה מבקש 1,000, מה קורה? בסדר? אז זה הטרוטלינג. ה-API מוריד לך באגרסיביות את הבקשות. הוא פשוט מכשיל לך את זה בכוח, ואתה פשוט צריך לנהל את זה כחלק מהתהליך ETL שלך. למדה. יתרונות. סקלבילי, טריוויאלי, סרברלס. מסכימים? עוד משהו הייתם מוסיפים פה? סקיוריטי. הנחת העבודה היא שכל מה שתעשו יהיה סקיוריטי. לדיון הזה. לדיון הזה. מסכים, צודק. מה לגבי חסרונות? רמז כתוב. למה זה יקר? למה זה לא יקר? מה זה למדה? בוא נדבר על זה רגע. מה הקונספט של למדה? בוא ננצל לתאר את זה בלי. פוד או קונטיינר או סרברלס, יעני יחידת קומפיוט שעולה, עושה בקשה ויורדת. כולם מכירים ענן פה, נכון? מי שלא יעשה כן כן כאילו כן, כאילו תותח עולם, יהיה בסדר. אז ב-AWS כמה שיטות תמחור יש לנו? On demand, ספוטים ו... אלה שלהם מראש. Reserved. אוקיי. אז ה-on demand זה 100% price list, נכון? הריזרב זה תתחייב לי לשנה, נוריד לך 30%, נעשה לך טובה, נכון? ספוטים זה 20% עלות? אם זמין. אם זמין. בסדר? כשאתם מעלים סרברלס, הקומפיוט שעולה מאחורה, באיזה מהשלושה הוא עולה? On demand. בסדר? יכול להיות שיש פיצ'ר חדש, יוסיפו, תלחץ פה לספוטים, אולי יעלה, אולי לא, זה אופטימיזציות, אבל אתם רוצים לשים את זה לדאטה אינג'יניר מתחיל ביום הראשון שלו? שיתחיל לשחק עם הספוטים לא ספוטים? גם ככה סיבכנו אותה עם המולטי-טרדים בתוך למדה, אז רגע, לאט לאט, יש? אז זה הדבר שאנשים מפספסים כשהם הולכים ללמדה. למדה זה פתרון מצוין. אמרתי את זה, זה פתרון מצוין, רק צריך לקחת בחשבון. כשאתם מדברים על הסקן שאני מדבר, צריך לעשות את האצבע כפול ריח רגע, ללכת הצידה, לבדוק חישובים ולראות שאף אחד לא עורף לכם את הראש בסוף החודש. בסדר? מגניב. ריפלי איך מנהלים בלמדה? זה גם משהו. מה זה? מה מנהלים? ריפלי. טענתי דאטה, כעבור שנה גיליתי שיש לי בעיה ללוגיקה, רוצה לטעון מחדש. לא, אם לבד כאילו, אבל לעשות ריפלי, ואם יש משהו... מידע קריטית, אז שמים לה איזה שקיעו, ל-SQS לדוגמה. מעולה, אז יש לזה פתרון, מעולה. Airflow, בוא נדבר על היתרונות. Concurrency, אמרנו טריוויאלי. Scalability, כי אמרנו יש ארכיטקטורה, Cluster, Scale-out, תשים כמה שבא לך. Replay, טריוויאלי, out of the box. Error handling, out of the box. Retry, out of the box. Throttling, out of the box. Cost effective? הכי הרבה. מבין כל שלושת הפתרונות? לא. לא הכי הרבה. מולטי-טרדד יהיה יותר קוסט-אפקטיב. אבל יחסית קוסט-אפקטיב. מה החסרונות? לנהל קלאסטר של איירפלו בסקייל כזה, זה למות. אומר לכם את זה בתור מומחה איירפלו, זה טילים קשה. זה מצ...
רגע, רגע, שנייה, אל תאכלו אותי, בעדינות. אחד, אחד. מה זה? הוא רק אורכסטרציה. אתה לא מתכוון שהוא ישלח מיליון דגים כל רבע שעה. הוא כלי אורכסטרציה, הוא לא אמור. למה מיליון דגים? דג אחד, רק מיליון טסקים. למה? לא זה טסק פר קריאה. למה לא? כי זה באמת שגיאה. זה באמת? אוקיי, אם זה נכון, נכון, אבל אף אחד עושה טסק פר ריקווסט. זה גרף מעניין, אמור להיות. זה מה שנקרא או-או. בסדר, אוקיי. או-או, אבל כן, זה מה שאני בעצם מנסה להראות לכם שאני עושה. זה משוגע, אבל אתה צריך לדעת מה אתה עושה. כמו שאמרנו, גם מולטי-טרדינג, אתה צריך לדעת מה אתה עושה. שאתה יודע, לפעמים אם אתם עושים בלי מצנח, הכל בסדר. יש? עוד מישהו רוצה לשאול משהו? בואו נעשה איזה אנליסיס. ברמת פרפורמנס, סך הכל, פייתון אמרנו בסט, המולטי-טרדינג. מסכימים? כי אני יודע מה אני עושה, אני תותח על, יהיה בסדר, אני אמרנו, נעשה אופטימיזציה, נמזער את הזמן המתנה, הטרופוט יהיה מקסימלי, נכון? בוא. ברמת הסקלביליטי, איי, עכשיו לך תנהל מיליון בקשות בשנייה. ברמת קוסט, זה כנראה יהיה הכי קוסט אפקטיב, מבחינת תחזוקה, מי שיודע לתחזק קודם, שהוא מולטי-טרדד, אז הוא יודע, מי שלא, חבל. למדה, מינימום אוברהד, בסט מבחינת סקיילביליטי. קצת יותר גבוה, אנחנו לא מדברים בצורה קיצונית, כן? אבל יותר גבוה, ופשוט מבחינת תחזוקה, אירפלו, אוברהד, קיים. לא הייתי עובר את ה-10,000 טסקים בשנייה. מניסיון ניסיתי. לא. פשוט לא. עברתם את ה-10, תעצרו עליי ברקס. ו-10,000 בקשות בשנייה זה המון. קוסט, מון מון נמוך אם אתם משתמשים בתצורה הנכונה, ומבחינת מיינטננס גם, לא סוף העולם, אבל צריך לדעת מה עושים פה. מפריע? בטח. ניסית פעם לכתוב מיליון בקשות בשנייה? אולי אפשר לכתוב איזושהי מערכת של קיו. אפשר? שם הכתיבות אולי קיו יותר, אני לא... אפשר. אני אחרי ביתם קיו לכתוב. אפשר. לפתוח הרבה קיו'ים. אידיאלית אתה רוצה... אידיאלית אתה רוצה להגיע למצב שבו אתה יורד את המיליון בקשות, יורד אותם... אני לא לכתוב לרדיס נניח. עזוב רדי, הסתבכת, יש שכבת ספיגה, פיירול, שירות מנועה, לוקות. דווי מיליון בקשות, כותב אחרי דקה ל-3. לא, צריך להסתבך. פיירוז. קינסיס פיירוז של AWS. אנחנו לצורך הדיון היום בעולם של AWS, אבל יש קפקות וכדומה. בסדר? אבל אם אתה פרסי כמוני, אתה פשוט מנסה לראות ל-S3 ורואה מה קורה. כן. הדבר שלוקח בלמדה הכי הרבה זמן, זה יש כסף. אבות, סתם. אוקיי, עכשיו, אם עושים כאן איזושהי אופטימיזציה מסוימת ב-AWS Lambda של ניהול של Warm Instances, זה יכול להוריד את העלויות בצורה משמעותית, ויכול להיות שזה אפילו יהיה יותר נמוך מהפלו. כי בעצם אם אתה עושה throttling... באיזה כיוון אבל? האופטימיזציה. סביר להניח, אבל תחדד. אופטימיזציה שאתה בעצם אתה עושה סוג של Lambda Pool, אוקיי, אתה מנהל את ה-Warm Instances שלך, אתה לא מכניס יותר מדי... בקשות כדי שלא יהיו קולד למדאז, ואז בצורה כזאת אתה יכול לעשות אופטימיזציה מאוד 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 טובה. מה לדעתך יהיה האימפקט? קיבלתי, מה לדעתך יהיה האימפקט? תלוי use case, אבל יש לי דוגמאות מסוימות מהעבר, זה לא בהכרח. באחוזים, 10, 30 אחוז? תלוי בכמות של למדאות, זה יכול להיות לפעמים אחוזים בודדים, לפעמים אחוזים די מסיביים, מעולה, קיבלתי, 30% אני חותם על זה עכשיו. לא, באמת, זה כיוון לא רע בכלל, אני לא הכרתי את זה, תודה. אם יש לך הרבה בקשות, אני לא הרבה בקשות, אבל אתה שייך את זה פה. אז אם יש לך הרבה בקשות, מספיק שיש לך 3,000 שם קולד, ששילמת על זה כבר מספיק כסף. יכול להיות שהפרוססינג שלך מאוד, שבקשה אחת הוא קטן מאוד,
אבל הסטארט-אפ טייפ שלך לפעמים לוקח כמה מאות מילים. כן. ואתה משלם ברזולוציה של, של כמה, לא זוכר, של שניות או משהו כזה, ואז זה מעגלים את כל הטיימינג. כן. אז אם אתה בעצם, אתה יודע שיש לך נגיד 3,000, אבל בפועל נגיד עשית את העבודה בחמש דקות, אוקיי, אתה יכול לא להגיד את 3,000 האלה, אתה יכול להוריד, להוריד נגיד שליש, אלף, או אפילו פחות מזה אם אתה לוקח חשבון עבור. ואז בצורה מאוד משמעותית אתה מוריד את העלויות של הלמדה עכשיו. זה עניין שצריך לחקור, ניסוי וטעייה. וזה מה שאני לא אוהב בלמדה, שאתה צריך להשקיע אנרגיה קצת. אבל איפה שאתה לא עובד, אתה צריך להשקיע אנרגיה, זה נכון. אבל כשאתה עובד במשהו כמו אופלו כבר, אחרי שהשקעת את האנרגיה פעם אחת, זה נכון לגבי כל ה-ETLים. כי אז זה כבר קל. בסדר? ולעומת זאת, אם תעשה את ETL חדש בלמדה, האנרגיה אתה צריך להשקיע מחדש. מסכים? מגניב. אז דיברנו על זה, סיכום. מה למדנו היום? יש את הפרמורק שלי, אני מציעה לה מ-day one בערך במיטאפ של המשולש הזה, ה-faster, cheaper, simpler. מה שעומד מאחורי זה, זה כזה דבר. כל הארכיטקטורה, כל use case, אתם צריכים להתאים את ה-use case העסקי לטכנולוגיה. עכשיו, לרוב, ואז אתם צריכים לשאול את עצמכם faster, cheaper או simpler ולתת תשובה. לרוב, אם עשיתם עבודה טובה, אתם תפגעו לפחות ב-2 מ-3. לפעמים ב-3 מ-3, אבל אל תאלצו את זה. זה לא ילך בכוח. אם התמזל מזלכם, סבבה. אם עשיתם 2 מ-3, פשוט תוודאו שזה ה-2 שאתם רוצים. בסדר? מה קרה אם פגענו ב-1 מ-3? לא טוב, פספסתם משהו. בסדר? מעולה. מה יעשה את הג'וב שלנו יותר פשוט? למדו הרבה יותר קל, נכון? סבבה. מה יעשה אותו יותר זול? כנראה שאיף לו, אבל שמענו פה על האופציה של... לא אהבת. באיזה תצורה? דרך אגב, הוכחתי את זה למלא אנשים, אין לי בעיה להוכיח לך, אבל באיזה תצורה? אם לספור, עכשיו ספרתי שלמדה יעלה עם כל הפלואו שאמרתי, $2.5 עבור מיליון בקשות, שכל בקשה זה שנייה. תכפיל את זה לחודש, כמה זה יוצא בחודש? זה בשעה, גם $10 בשעה. תכפיל ב-720, אתה ב-720 דולר? נכון. עשיתי את זה ב-100 דולר. $100 באפלו? לא, אני מנה שאפלו, באמזון הוא לפחות שם ה-8. אני לא אמרתי שלקחתי מנועד. אז שאלה תקורה, אני, יש לי חדשות בשבילכם. שלמו לך על המשכורת. כן. והרבה מזה. הרבה מאוד מזה, סתם. כן, אבל אחרי שפעם אחת התמודדתי עם זה, זהו, גמרנו אחרי זה, כל הבאים אחרי זה, זה שטויות, זה טק, טק, טק. בסדר? זה כבר... 3,000 דולר. כן, 3,720 דולר. יס. עוד מישהו שאל משהו? אוקיי, הערה לגבי השירות מנוהל. Airflow מנוהל זה אחד השירותים המנוהלים הכי גרועים שיש. לא משנה איפה אתם קונים את זה, אתם יודעים למה? כי זה נותן לכם את השנייה שאתם לא צריכים לעשות כלום. כמו שאר השירותים המנוהלים, שזה באמת נכון. אבל ב-Airflow זה ממש לא נכון. למה? כי אתה עדיין צריך להחליט איך אתה מקנפג את זה, אתה עדיין צריך להחליט איזה תצורה של התקנה אתה עושה, ואתה עדיין צריך לכתוב את הדאג כמו שצריך, כדי שהוא יהיה אופטימייז לתצורה של הקלאסטר שלך. לא רק כשל לבדוק אותו לוקאלית, כי אתה גש החיבורים במנג' הם לא בדיוק החיבורים כמו הלוקאלית, ואז יש את הקונפיגורציות מקבילות, וזה די כיף ראש... אוקיי. לסיכום, Data Engineering, it's all about faster, cheaper, simpler. כל טרקים אתם מוזמנים להיכנס לאתר ולמיטאפים. אם לא נרשמתם ביוטיוב, מאוד מבקש שתעשו סאבסקרייב, זה יעזור לי רק להפיץ את התכנים האלה, אין פה איזה משהו מסחרי. אתם צריכים כבר להכיר אותי בעיניו, זה בכיף, באהבה אני עוזר לאנשים, אז רק אם תוכלו לעשות את זה. זה הפרטים שלי, אתם מוזמנים ליצור קשר, זה כל הלינקים הרלוונטיים, וזה הזמן לשאלות.
הרגתי את כולכם, נראה לי, אתם בהלם, כן. אתה יכול להגיד על פריפקט, מה דעתך? הפרפקט? פריפקט. מה זה פריפקט? זה פרפקט? אין לי יודע, כי עוד לא בחנתי את זה, התגירו אותי כבר. הרבה עוברים מאיירפלו עכשיו. מה הרבה? עוברים מאיירפלו. יש גם איירבייט, יש גם הרבה אפשרויות אחרות, יש גם DBT, יש הרבה שעושים הרבה. אני, אין לי דעה, עוד לא היה לי נסיעת מבחן על זה. אפילו לא בדקתי את הארכיטקטורה של זה כזה, אני מנסה לארגן הרצאה בקהילה. אני רואה קצת שאלה קצת בדעה, אבל אם זה מקרה כאילו קצת הפוך, כאילו במקום שהיית צריך לצרוך 300 מיליון בקשות, הן היו מגיעות אליך, כאילו הייתה לך מיני API, ומקבל לך 300 מיליון בקשות. אז מאיפה כאילו היה המקום הכי נכון כאילו לקבל את כל הבקשות האלה? שכבת ספיגה כלשהי. אם כן פספסתי משהו בשאלה. כאילו, משהו יותר כאילו הפוך, כאילו... שמע, שירותים כמו Kinesis, Firewalls, עד מיליון בקשות בשנייה, נראה לי אתה מסודר. בשנייה, לא ברבע שעה כמו שדיברנו פה. בסדר? גם המקבילה של זה בגוגל, פאפסאב, יש יוסקי של ספוטיפיי, באינג'ינירינג בלוג שלהם, אתה יכול לקרוא. הם ממש עשו סטרס טסט לריג'ן אחד, רק כדי להבין שזה יכול לעמוד בסקייל שלהם. כן. שהוא מה? תכנן מראש את כמות הטסקים. נכון, בעיה. אתה יכול, יש פתרון היום שאני יכול שיוגדיל כמות הטסקים לפי העומס, או פה הכמות ריקווסטים? אתה יכול לשים סייפגארדס, אבל לא, לא שאני יודע. אתה עדיין צריך לתת לאיירפלו להתמודד עם הקימפול במרכאות של כל הגפילט הפיש הזה. שזה בעיה קשה, אתה צודק? אתה יכול לחדד את הלימיט או הבעיה? משהו בא מיכאי ואומר, ובצדק, לאיירפלו יש איזה חולי בארכיטקטורה. אני אמנם טוב באיירפלו, אבל זה לא אומר שאין לי טענות כלפיו. שאם אתה עושה דאג מטורף שמראה מיליון בקשות, לפני שהוא מתחיל לרוץ, הוא מנסה לחשב אותו, לקמפל אותו, ואז הוא מנסה להראות לך על המסך מיליון בקשות לפני שהוא מתחיל לרוץ. רק הדבר הזה לוקח זמן, והרבה מזה. תן לזה איזה workaround שאני מכיר. זה אחד הסיבות שאנשים לא עושים את זה, אבל לזה גם הגבלתי את מה שאמרתי לעד 10,000 בקשות. אם אתה יודע מה אתה עושה, אתה מחכה 40-50 דקות באינית שלו, אבל אז הוא משחרר. בסדר? אחד הדברים שכאילו לא עם איירפלו, אבל עם אוקסטיישן שם איזה, אתה רוצה לעשות מיליון בקשות מאותו סוג, או אתה עושה וורקר שבמקום לקחת אחד עושה פאץ', יכול לקבל 1,000, יכול לקבל 100, וכל עוד, זה עושה בעיות אולי עם הריטראי, אם אחד נחשב עם סביב רגע הכל, אז זה הבעיה. הבעיה זה הריטראי והטרוטולינג. כי מה שקורה, לך נמצא עכשיו מתוך המיליון איזה 7 נכשלו לך, ומה אתה עושה איתם? אתה יודע? כן, אני בתחושה שלי זה שאפשר להשתמש באיירפלו, אבל לא בכך שהטסקים שלו יעשו את הכל. כלומר, אם הוא מנהל את התהליך כולו, סתם בקיוב, יש וורקרים אחרים שעושים את זה, ואז אתה יכול להיות מאוד מאוד אבל לא בכך לעשות כאילו את המיליון או אתה יכול להיות יותר מסודר, יותר זהיר, בואו נקרא לזה פחות חאורני ממה שאני מציע. אבל בסופו של יום, ה-use case קובע. מה זה אומר? אם אתה עכשיו ב-use case שאני דיברתי, בתור day one, והצפי גידול שלך הוא פי 100 בשנה, אתה מבין שכאילו אתה חייב לעשות פשרות במובן של עלות. אז כאילו, the hell with the architecture. קודם כל, בוא נגרום לזה לעבוד, לעמוד במסגרת הזמנים, ואחרי זה נראה את כל השאר. בסדר? עכשיו, יש מקרים שאני אבוא להגיד לך, תקשיב, תעבוד מסודר. הרבה פעמים אני רואה ארכיטקטורות אצל לקוחות של solution architect מ-AWS. כי ארכיטקטורה זה אחלה, אבל כ-ETL אני אסתכל על זה במבט של לא הייתי הולך בכיוון הזה. ב-ETL אתה רוצה ללכת פשוט.
יותר מזה, אתה אפילו רוצה להימנע מ-object oriented. אתה רוצה לפתוח את האיירפלו, להיכנס בגוי, להבין שמשהו נכשל, רגע לעבור על טאב, כאילו, לטאב של הקוד, ללכת לשורה שנכשלה, להגיד, טוב, בסדר, על זה לא חשבתי. להכניס את השורת קוד, לתת לזה לרוץ ולהתמודד עם כל הריטרים ולהמשיך. בסדר? כאילו זה שיקולים אופרטיביים. רוב המפתחים, להגיד רוב המפתחים זה כבר תלוי מחברה לחברה, אבל אני בתור דאטה אינג'יניר, זה שסיימתי לכתוב את העבודה שלי, לא הסתיים העבודה שלי. מחר בבוקר אני צריך לראות שהג'וב רץ. למה? כי היום הוא רץ מחר, הוא רץ עוד שנה, האינפוט הוא שונה לגמרי. זה יוסקי שהוא שונה לגמרי, ואז בהתאם הכישלונות. עכשיו אם אתה דאטה אינג'יניר מנוסה, אז אתה יכול לקחת בחשבון את כל הנושא של ווליום ולוסיטי, עלויות, לקחת בחשבון חלק מהדברים, ריטריי, ריפליי, ריקאורינג ג'וב, כל הדברים האלה. אבל יש דברים שאתה לא יכול לזהות. היה לי איזה ג'וב פסיכי שהתמודדתי לפני כמה שנים. אני לקחתי הכל בחשבון, רק לא לקחתי בחשבון שבסוף גודל הקובץ שאני כותב לדיסק יעבור את ה-5 ג'יגה. שזו המגבנה של האובייקט ב-GCS, גם ב-GS3 לדעתי. מי חושב על זה בכלל שכאילו אתה מקבל קובץ שהוא כל כך גדול שהוא עובר את ה-5 ג'יגה? בבקשה אחת. בסדר? אז יש דברים שאתה יכול לחשוב עליהם מראש, ויש דברים שלא. אוי, זזתי יותר מדי בשביל המצלמה, סורי. עוד שאלות, חברים? שברתי אתכם, אה? לא? לא, לא? היה בסדר? אהבתי. קטן עליך. לא? לא קטן? הבנתי. אבל אהבת? מעולה. חברים, נהניתי מאוד. תודה על האירוח. אני... אתה רוצה להגיד כמה מילים לסיום? אז תודה רבה, עומד. תודה רבה לכם. נשמח גם לשמוע מכם, תרגישו חופשי, לפנות אלינו, לדבר. אנחנו ממש רוצים לשמוע מה מעסיק Data Engineers ביום-יום. רוצים לבנות את הקהילה הזאת, רוצים לעזור לקהילות, תרגישו חופשי לפנות אלינו, מהלינקדין עד לוואטסאפ, עד לדבר איתנו כאן. ושוב פעם, תודה רבה, עומד. זהו, אין לי מה להשאיר, חוץ ממחיאות כפיים.